ערב טוב לכולכם, השידור בעברית הוא יהיה קצר מאוד כי השעה 11 ולי פשוט אין זמן לשידורים ארוכים. אני חזרתי מאוד מאוחר מסקטורים של הקבוצות, עברתי כל הקבוצות שנשארו לי, שלא ביקרתי אצלהם עד היום, אז חזרתי, כאילו יצאתי מפה בשעה 11-12 בערך וחזרתי בשעה 10 בלילה. אתם מבינים שאני חצי מת, ותוצאות הטבלאות האחרונות יש כבר בפייסבוק, יש בפורום שלנו, תסתכלו, תראו. מחר ב-11 סיום, מחר אני כבר לא יוצא לשידור לפני זה, יכול להיות שנשים טלפון לשידור חי בעולם, אם זה יאפשר. ואם לא, אז יהיו הקלטות מעולם. תמיד מישהו מצלם, אז אחר כך זה יעלה ליוטיוב, לערוץ שלנו. תכלס, כולם מוכנים להילחם עד הסוף, אף אחד לא רוצה לרדת, מה שנקרא. אז אני מאחל לכולם בהצלחה, ונתראה כבר מחר, אני מקווה מעולם, איפה שיהיה טקס הסיום. תודה רבה לכם, ולילה טוב.